לכולם וברוכים הבאים לוובינר בנושא השקעות המוסדיים בשנת 2020. אני רועי פרנק, מנהל מכירות של רפיניטי בישראל. הוובינר היום הוא השני מתוך סדרה של שלושה פרקים בעברית, שעוסקים במגוון נושאים הרלוונטיים לשוק הישראלי. אחרי שבפרק הראשון שוחחנו על הזעזועים הגדולים שהביאה הקורונה איתה בחצי הראשון של השנה, היום נדבר מעט על ההתאוששות שראינו בשווקים השונים, וכיצד השחקנים המוסדיים משקיעים את כספי הציבור. למרות שחשבנו שבעשור הנוכחי ניפטר ממנה, נראה שסביבת ריבית האפס היא כאן כדי להישאר, כך שהמשקיעים ממשיכים לחפש אלטרנטיבות לחסכונות. בהקשר הזה, מתחילת השנה, אנחנו רואים עלייה חדה בביקוש למידע בקרב לקוחותינו בשני נושאים עיקריים. הראשון, דירוגי אשראי ומרווחי CDS, בניסיון להבין את הסיכון לפשיטת רגל. והשני, אלטרנטיב דאטה, בין אם זה ESG דאטה, כלומר נתונים אודות המדיניות של חברה מסוימת כלפי הסביבה ועובדיה, או מדדים אלטרנטיביים אחרים שיכולים להוביל לצועה עודפת. בפאנל ניגע בנושאים אלו, ואתם כמובן מזמנים ליצור איתנו קשר לאחר מכן לשמוע יותר. קצת על רפיניטיב, לשעבר תומסון רויטרס, אנחנו ספק מידע וטכנולוגיה מוביל בשוק הפיננסי, עובדים עם מעל 40 אלף גופים בעולם כמו בנקים, בתי השקעות, חברות גדולות וקטנות, פינטקים ועוד. יש לנו פעילות במעל 190 מדינות, כולל ישראל כמובן, עם משרדים בתל אביב. מבחינת הפעילות העסקית, אנחנו עוזרים ללקוחות שלנו להתחבר ולפעול בשווקים הפיננסיים, בתחומים של מסחר, ייעוץ והשקעות, ניהול סיכונים ומניעת הלבנת הון. לפני שאציג את המנחה והאורחים שלנו, כמה דברים טכניים להיום. בתחתית המסך תוכלו למצוא כלים וחומרים שיכולים לעניין אתכם. במהלך הוובינר אתם מוזמנים לכתוב לנו שאלות באזור ה-Q&A וננסה לענות לקראת סופו. יהיו לנו גם מספר סקרים שנריץ במהלך הוובינר ונדון בתשובות שלכם. אני ממליץ לסגור אפליקציות שאתם לא צריכים כדי להקל על המחשב. אם המסך יתקע או תראו שיש דילי בין המצגת לכל, תוכלו ללחוץ על F5 כדי לעשות רפרש, וזה בדרך כלל עוזר. והדבר האחרון אך לא פחות חשוב, אנחנו מאוד רוצים לקבל מכם פידבק ולשמוע מה אהבתם יותר ופחות. בסוף הוובינר יהיה סקר ונשמח שתענו עליו בכנות כדי שנוכל ללמוד וליישם במפגשים הבאים שלנו. ועכשיו נעבור למנחה שלנו, מתן חודרוב, הפרשן הכלכלי של ערוץ 13. אליך מתן, בבקשה. תודה רבה רועי, שלום לכולם, שמחים מאוד לפגוש את כולכם בוובינר השני שלנו בסדרה על שוק ההון בעידן של טלטלות, אפרופו משבר הקורונה, שמשאיר את כולנו עם יותר סימני שאלה מתשובות כבר במשך חודשים ארוכים. יש לנו היום פריבילגיה לדון בנושא שלא לעתים קרובות עולה על סדר היום הציבורי, והוא ההתנהגות של המשקיעים המוסדיים, אנשים שמנהלים את כספם של אחרים בצל אי הוודאות העצומה שנוצרה בתקופת הקורונה. האם זה הזמן לאתר הזדמנויות בשוק, לתפוס פוזיציות מסוכנות יותר, מתוך שאיפה למקסם את התשואה בעבור העמיתים והחוסכים, מתוך הבנה שהריבית ריבית אפס, שאין אלטרנטיבה להשקעות נושאות סיכון גבוה בשוק ההון, שלאורך זמן, מסיבות אקטואריות ואחרות, בהינתן שוק תחרותי, צריך לשאוף למקסימום תשואה גם בתקופה הזו, ולכן לקחת סיכונים, לפחות במידה, או שאולי בימים כאלה של אי-וודאות, הכי נכון לתפוס פוזיציה דפנסיבית, להגן ככל שרק אפשר על התשואות שהישגתם בעבור העמיתים לאורך שנים רבות של חיסכון, ולחכות לימים טובים יותר כדי לחפש הרפתקאות חדשות. בנושא הזה לא שמענו קול אחיד מאז שפרץ המשבר, אלא כל מיני נרטיבים, כל מיני תפיסות, שקשורות במידה רבה גם לאופן שבו הדובר תופס את המצב הקיים בבורסה. האם אנחנו נמצאים ב-C במדד הנאסדק עד הירידות האחרונות, מפני שהמשבר מייצר יותר ביקוש לטכנולוגיות חדשות, והביקוש הזה לטכנולוגיות הוא זה שמסיבות אותנטיות והגיוניות מנפח את שוויין של חברות הטכנולוגיה בבורסה האמריקנית, או שאולי השוק אופטימי מדי, נמצא באופוריה ונושא אפילו אלמנט בועתי, שעלול להתפוצץ בפניהם של המשקיעים בדמות תיקונים חדים, ואיך אפשר להסביר את הפער העצום לפעמים בין שווי המניות בבורסה לבין הביצועים הפושרים במקרה הטוב של חלק מהפירמות בכלכלה האמיתית, בכלכלה הריאלית, האם יש קיום לאורך זמן לפער הזה שבין שווי השוק הבורסאי לבין הביצועים שאנחנו רואים בשטח בדוחות הכספיים. כדי להידרש לשאלות המורכבות האלה, שיש להן הרבה מאוד היבטים, ציוותנו וליהקנו עבורכם היום שילוב מאוד מעניין,
של מומחים מהשורה הראשונה של שוק ההון הישראלי. מצד אחד, יהודה בן הסייג, אחד השחקנים הוותיקים ביותר בענף, מי שעומד בראש, ממנכ"ל את קבוצת מנור המבטחים, וניהל במשך שנים ארוכות את קרן הפנסיה הגדולה בישראל, מבטחים. מצד שני, גת מגידו, סמנכ"לית ההשקעות של פסגות, כוכבת עולה בענף הפיננסים הישראלי, מי שהוכתרה לא מכבר כאחת מ-40 אנשי העסקים המצליחים והמבטיחים עד גיל 40 על ידי העיתון גלובס, ובכלל מי שזוכה להרבה שבחים בשנים האחרונות על התפקוד שלה בתחום. אני בטוח שהשיחה עם יהודה ועם גת תהיה מעניינת, מעשירה. אני מבטיח לא לעשות להם חיים קלים ולשאול על כל הדילמות, על כל זווית אפשרית שקשורה לניהול השקעות מוסדיות בימים האלה. אבל לפני הכל אני רוצה לפנות אליכם דווקא ולבקש את שיתוף הפעולה שלכם בסקר קצר, מעין משאל שישמש אותנו כנקודת מוצא לדיון, והוא מעלה את הסוגיה העקרונית שבה פתחתי את דבריי. האם בימים כאלה של חוסר ודאות משקיע מוסדי צריך לקחת סיכונים כדי למצוא הזדמנות השקעה ולמקסם את התשואה ללקוחות, או אולי להימנע מסיכונים כדי להגן על כספי החיסכון עד סיום המשבר, או להגדיל את הסיכון באופן מדורג עבור הלקוחות הצעירים, אלה שיש להם יותר שנים לתקן במקרה של נפילות, ולמזער את הסיכון ללקוחות מבוגרים יותר, נאמר בני 50 פלוס. בואו ניתן לכם כמה שניות להסתכל על התשובות ולענות על הסקר הזה, כדי שנוכל להתחיל. אותי מאוד מעניין לראות איך אתם תתייחסו. צריך לגלול את הפס בצד ימין של המסך כדי להגיע לכפתור שמאפשר לשלוח את התשובה שלכם, ואני מאוד סקרן לראות אותה. תכף נגיע לזה, אבל לפני שנחשוף את התשובות שלכם, אני רוצה לומר שלום לשניכם, יהודה וגת. אלן, שומעים אותי? אחר הצהריים טובים לשניכם. טוב, יהודה, בוא נתחיל איתך, כמי שניהל שנים את מבטחים, קרן הפנסיה הגדולה בישראל. עד כמה חששת בתחילת המשבר הזה, אי שם בחודש מרס, שכספי הפנסיה של הציבור עלולים להימחק, שזה היום השחור של התעשייה המוסדית בישראל, ושאנחנו הולכים לשנים ארוכות של צניחה בבורסות העולם? האמת שלשנים ארוכות של צניחה לא חששתי. כן חששתי מהירידות החדות שהראו באותם ימים, חששתי מאוד מתגובה לא פרופורציונלית של העמיתים. אני עוד חווה וזוכר את משבר 2008, שבו דווקא לא בתחום הפנסיוני, אבל בתחום הגמל וההשתלמות, המשבר אז יצר מגמה אדירה של פדיונות וניודים, שחלק גדול מהם למעשה נשא בנזקים שתוקנו לא הרבה לאחר מכן, שנה, שנה וחצי, והירידות של אז כמעט נמחקו. חששתי מאירוע דומה. אז אני זוכר, המרכזיות קרסו מרוב פניות בעניין הזה. הפעם לשם שינוי אני יכול להצביע על סוג הרבה יותר מובהק של בגרות של המשקיעים. פה רמת הפדיונות, רמת המשיכות שהייתה מתוך הקרן, הייתה מאוד נמוכה ביחס להערכות ואפילו להערכות שלנו. הרי בימים כאלה אתה מתלבט בין כמות המזומן שאתה צריך להשאיר כרזרבה לאותן משיכות, לבין הרצון לתפוס את המציאות ולקנות את מה שעכשיו הולך ונשחק בשווקים. וכאן ניסינו לאזן בין הפעילות האלה, אבל לאט לאט הבנו שזה לא הקצה קטה. הציבור לא כן, משאיר. אני זוכר אפרופו טראומת 2008 שלך, שלפני כמה שנים שלחת לי מצגת שבחנה את מדיניות ההשקעה של הגופים המוסדיים הגדולים בישראל, ושם התרעת שאם משבר 2008 יחזור על עצמו בשווקים הפיננסיים, משקיעים, במיוחד צעירים, במיוחד בסיכון גבוה, עלולים לאבד עד שליש מכספי הפנסיה שלהם. זה לא מה שקרה בפועל, ואולי זה גם מסביר את מפלס החרדה הנמוך יותר שעליו אתה מדבר כאן. אבל מה גרם לחוסר החשש הזה שקרה? מאז חלו כמה שינויים דרמטיים, בדיוק. הצעירים כן נפגעו בלמעלה מ-15 ו-20, אולי 25% בירידות החדות, אני מדבר על הקצה של השבר בירידות האלה, אבל החלק הגדול של העמיתים בקרנות האלה היה דווקא במסלולים הרבה יותר סולידיים. אצלם הפגיעה הייתה יותר נמוכה, במיוחד אצל אלה שמקבלים את הקצבאות,
ששם החשש הכי גדול, הרי קשה מאוד לסבול את העובדה שהקצבה שלך נשחקה ב-20 או 25% בגלל המשבר, וזה לא קרה. כן, עד כמה משמעותיים בכל זאת היו הפדיונות שראיתם בחלק הראשון של המשבר, בקרנות ההשתלמות, בקופות הגמל, אפילו בקרנות הפנסיה, שכידוע הכנס על משיכה מהן מאוד מאוד גבוה מנקודת מבטו של עמית צעיר, כמה ראיתם את הציבור, בעיקר בחלק של המפולת במרץ, מסתער על הכסף, לוקח ובורח? האמת שרוב האירועים היו יותר אירועי ניוד. העברה ממסלול מסוכן למסלול יותר סולידי, פחות כאלה שמשכו את הכסף. בפנסיה זה גם יותר מסובך למשוך את הכסף בגלל אירוע מס שכרוך בזה. אבל גם את זה ראינו מעט מאוד יחסית. זאת, אנחנו מדברים איתך על מאות, לא אלפים ולא עשרות אלפים של מקרים ואירועים מהסוג הזה, ופה זו הייתה בהחלט סוג של בגרות. אני חושב שבגמל ובהשתלמות האירועים היו יותר חדים, בקרנות האמנות ראינו מה קרה, שם האירוע היה הרבה יותר דרמטי ומשמעותי, וזה טיבו של השוק המוסדי בישראל. הכסף התנייד לו ברמה הכי גבוהה בקרנות הנאמנות, ברמה הבינונית בקופות הגמל, קרנות ההשתלמות, והכי פחות בקרנות הפנסיה וביטוחי המנהלים. מעניין, בוא נצרף בנקודה הזו את גת לשיחה, את מסכימה עם יהודה גת שמפלס החרדה בקרב הציבור היה נמוך יותר מכפי שאפשר היה לצפות, ושהייתה פה הפגנת בגרות מסוימת מצידם של החוסכים, גם את רואה את זה אצלכם בפסגות? כן, לגמרי, תופעה דומה זהה, וגם אני זוכרת את 2008, שאני ניהלתי בזמנו קופות סקטוריאליות, ואז בעצם נולדו, כדי להצליח לגרום לעמיתים להשאיר את הכסף, אז נולדו באותה תקופה מסלולים אגחים. ואנשים באמת העבירו את עזבו את אלה שבאמת משכו, שזה הקטסטרופה הכי גדולה, אבל באמת שניידו את הכסף במסות מאוד גדולות למסלולים אגחים, ואז גם אתה מבין שהרצון של העמית לבונקר, הוא לא מסוגל לסבול הפסד, ותוך שנה השוק עשה כבר מהלך תיקון מאוד גדול, ובאמת העמיתים האלה הם ספגו את ההפסד במלואו, ובשנה הזו באמת ראו בגרות. אני מודה שאני גם הייתי בחשש מאוד גדול, ואנחנו עשינו כל מיני ערכויות פנימיות וכל מיני סוג של מבחני לחץ לאיך נכין נזילות ומאיפה זה הולך להגיע. אני חושבת שגם אחד מהדברים שסייע לזה זה העובדה שבסופו של דבר כשמסתכלים בדיעבד, הנמוך של המשבר הזה היה באזור ה-22-23 במרץ, ואם באותה נקודה היה נגמר החודש, ועמיתים היו רואים תוצאות שליליות דו-ספרתיות, אז יכול להיות שהיינו רואים תגובה יותר חריפה, אבל איפשהו זה שפתאום השווקים התחילו לתקן מאוד חזק בשבוע האחרון של מרץ, והתוצאות כבר התחילו להתכתב בעיתונות הכלכלית, אז אני חושבת שזה גם קצת צינן את זה, אבל בהחלט טוב, אז אחרי שהחמנו לתגובה הציבורית המאופקת וללוח השנה שסידר זמן התאוששות לתשואות הגרועות של תחילת אמצע מרץ, בואי נלך לצד שלכם, לחלק של המשקיעים המוסדיים. מה מנחה אותך בניהול כספי ציבור בהיקף כל כך משמעותי בתקופה כזו של משבר ושל אי-ודאות? מה ההבדל בין השקעת החיסכון שלי אצלכם בימים כתיקונם לבין ההחלטות שתקבלי, הטיפול שלך בתיק בתקופה כזו מאז שפרץ משבר הקורונה? אוקיי. אז האמת אני חייבת להגיד שהאתגר בשנים שהן כאילו שנים רגילות הוא לא הרבה יותר קטן. זאת אומרת, בתקופה רגועה, לדעת להבין מה קורה ואיזה מהלכים יהיו, זה לאו דווקא פחות מאתגר. כי במובן מסוים, כשהשוק יורד נורא חזק, אז הרבה יותר קל להעביר לדרייב ונוצרות הזדמנויות. ואגב, אני חייבת להגיד, אני נכנסתי לתפקיד בגמל בתחילת ינואר, ובמובן מסוים, אם אני צריכה לקחת איזשהו צד חיובי לכל המשבר הנוראי הזה, זה שנוצרו המון המון הזדמנויות שאפשרו לעשות המון שינויים מאוד מאוד משמעותיים בתיק, שבמחירים של ינואר היה לי מאוד קשה לעשות. איזה סוג של שינויים או הזדמנויות זיהית דווקא בתקופה הזו? קודם כל, תראו, כל משבר, תמיד אומרים שמצד אחד יש את אלה שאומרים מה שהיה הוא שיהיה, ואני דווקא מודה שאני חושבת שזה לא כל כך ככה.
וכל פעם שמגיע המשבר, קודם כל הוא מפתיע את כולנו, וגם התוצאות שלו מפתיעות את כולנו. ואני זוכרת שבאיפשהו במרץ, שתפתי באיזשהו וובינר או ראיון, ושאלו אותי אם יש תוכניות עבודה לכזה אירוע. כי איפשהו מצפים שמישהו שמנהל כסף, יהיו לו המון תוכניות עבודה לכל מיני סוגים של משברים. אבל הייתי מאוד כנה ואמרתי, תשמעו, יש לנו המון... לומדים מכל משבר, והניהול סיכונים עושה עליו כל מיני מבחנים ותרחישי קיצון, אבל לא, אין, לא היה לאף אחד, לא הייתה תוכנית עבודה לתרחיש כזה של משבר רפואי ולסגירה של, של השלטר על הכלכלות. ולכן אין ברירה אלא לקבל החלטות בזמן אמת ולנתח את המצב. ודי מהר היה אפשר להבין רק מתוך החוויה שכל אחד מאיתנו כאזרח, לא כמנהל השקעות, חווה, שבעצם סוגרים את התנועה, אנחנו לא יכולים לנוע במרחב הפיזי הרגיל שאנחנו רגילים לנוע בו, ועוברים לנוע ברשת. יש לדבר הזה המון המון השלכות, וראו את זה באמת כמעט בכל מקום. מההורים שלי וסבתא שלי שפתאום צריכים, שהפיליפיני שלה צריכה להזמין סופר באפליקציה, ועד זום, ובאמת חפרנו ותחנו את הדבר הזה, כבר כל כך הרבה מדברים על זה. אבל הדברים האלה באמת זה מה שקרו. העובדה שניתה רוח גבית נורא, נורא משמעותית לסקטור, לסקטור הפארמה, שזה סקטור שחמש שנים היה מאוד חבוט ונגרר מאחורה, ופתאום הוא הפך להיות הרבה יותר לגיטימי, וה-FDA התחיל לתת רוח גבית יותר גדולה, ויכול להיות שחלק מהדברים הם, הם נורא סובייקטיביים, כי זה שיש משבר רפואי לא אומר שצריך לאשר תרופות בתחומים אחרים, אבל עובדתית זה קרה. אז זה גם קצת יותר דפנסיבי. ואת זה את מתרגמת באופן מיידי להחלטות השקעה? כלומר, את רואה שיש יותר ביקוש לטכנולוגיה, וזה מניע אותך להשקיע בענקיות הטק? את רואה שכל העולם מדבר על חיסונים ועל תרופות, וזה מניע אותך להשקיע בכספי הציבור בחברות הפארמה? כלומר, זיהית כאן הזדמנות שכדאי לערב בתוכה כסף ציבורי? כן. אנחנו די מהר הורדנו בנקים והורדנו אנרגיה, ועשינו הסתה לטכנולוגיה ולפארמה, וגם כשהתחלנו לקנות, אז קנינו כמעט רק בארצות הברית, וכמעט רק מהסקטורים האלה, וזה די ליווה אותנו בחודשיים, שלושה הראשונים של ההתאוששות, שהתחילו שוב בשבוע האחרון של מרץ. וזהב למשל, עוד משהו שהיה, זיהינו כחלק מה... השלכות של הרחבות מוניטריות כל כך חריפות. אלו הדברים המרכזיים. אז בואי ברשותך נחשוף את תוצאות הסקר שבו שאלנו איך המשקיעים המוסדיים צריכים להתנהג בתקופה כזו. 80% כמעט מהמשתתפים בוובינר השיבו על הסקר, ומתוכם הרוב, 54%, חושבים ש... בתיקים של לקוחות צעירים אפשר להגדיל עכשיו את רמות הסיכון, גם במחיר אולי של הפסדים קצרי טווח, כי יש הרבה זמן לתקן, ומצד שני נכון למזער את הסיכון ללקוחות מבוגרים יותר. שימו לב שמבין השאר, היתר, יש לנו כמעט שליש תשובות שמרניות של אנשים שמציעים למוסדיים להימנע כרגע מסיכונים, כדי להגן על מה שנותר מכספי החוסכים עד סיום המשבר, ורק 17% אומרים, כן, קחו את כל התיק של כל המשקיעים, ותגדילו סיכונים דווקא עכשיו, כדי לאתר את ההזדמנויות. יהודה, בן הסייג, כשאתה מסתכל על התשובות האלה של הציבור, זה משקף פחות או יותר גם את התפיסה שלך, להגדיל לצעירים, להימנע מסיכונים למבוגרים, ובאופן כללי לעבור לפוזיציה יותר מגננתית של הגנה על החסכונות, פחות לחפש כרגע להבקיע גול בהרפתקאות חדשות? ערכי הרוח האלה משקפים באופן כללי באמת גם את הרצון שלנו לאפשר סיכון גבוה יותר לצעירים, הרבה פחות למבוגרים, בעיקר לאלה שנזקקים בשוטף לקצבאות שאנחנו מעבירים להם. אני רק מזכיר לך, מכאן אנחנו כל חודש שלוחים למעלה מ-100,000 תלושי שכר, לכאלה שמקבלים כל חודש שכר קצבה כדי לחיות ממנה. אי אפשר בזה לנהוג בתנדתיות חדה מדי, זה מטלטל את האנשים, גם נפשית וגם כלכלית, ולכן אנחנו נוטים במקרים האלה לנקוד בפחות סיכון. אבל עובדה אחת אני חייב להציג לפניכם גם למחשבה לגבי כל מי שמאזין לנו כרגע, ושמתי כן. לב, יש לי מספיק שערות לבנות, אגב, בשולי הדברים, לפי החשבון שלי, גת נגידו, התחיל לנהל את קרנות הקופות הגמל שלה בגיל 16 או משהו כזה, אבל אצלנו,
עם השיער הלבן שכבר נצבר בדברים האלה, אני שם לב שהמשברים בשוק ההון הולכים ונהיים קצרים יותר. לא משנה מה גורם לזה, אבל כנראה שהמציאות הטכנולוגית, האינטרנטית, העולם השטוח, גם במידע וגם בעברת הכספים, הופך את המשברים האלה להרבה יותר קצרים מאשר אי פעם. אני יכול להעריך שלו משבר כזה היה קורה 40 או 50 שנה, אז באמת התוצאות שלו היו ניכרות למשך שנים רבות, גם בשוק ההון וגם בכלכלה הריאלית. כאן אנחנו רואים ומנסים גם להבין למה זה קורה, שהמשבר או אבי, כמו שאנחנו קוראים לו בשוק ההון, הופך להיות הרבה יותר צר במונחי זמן. ולתופעה הזו יש משמעויות מאוד גדולות. כך בחשבון, לא רק את העולם השטוח ואת הרת המידע והעברת הכספים המאוד מהירה שקיימת היום בעולם הכלכלי שלנו, אלא גם את המציאות המוניטרית עם הריבית הכל כך נמוכה, את הדחיפה העצומה של הכספים מהבנקים המרכזיים כמעט בכל רחבי העולם, ויצרת פה מנגנון שמאיץ יותר מאשר אי פעם את תהליכים כלכליים. לדברים האלה יש משמעות מאוד גדולה, כשמנסים להעריך קדימה מה לעשות. במיוחד לנו מוסדים, כשנוצר משבר כזה, והאם צריך לנצל אותו במהר כדי לייצר תשואה נוספת לעמיתים שלנו. אני, אגב... בוא נדבר רגע, יהודה, על ההבדל בין האופן שבו תנהל את תיק ההשקעות הפרטי שלך, לבין האופן שבו תפעל בחספם של אחרים. קודם כל אנחנו מחפשים כאן השקעות לטווחים קצת יותר ארוכים, נכון? אתם לא טריידרים תוך יומיים שנכנסים ויוצאים ונכנסים ויוצאים, אלא מחפשים ניירות שאפשר להחזיק בהם לאורך זמן. וזה אומר שהזדמנות לטווח הקצר מאוד, שאולי היית לוקח בתיק הפרטי שלך, ההשקעה המוסדית תחייב יותר זהירות ויותר ראייה לטווח הרחוק, נכון? חד משמעית, חד משמעית. אגב, אני לא חושב שנכון לעוד כרגע על מניות הטכנולוגיה בגלל הערכים והשוויים שבהם הם נמצאים. אנחנו כן חושבים שבסופו דבר כך את מה שאמרתי קודם, ותנסה לשים אותם גם לצורך המוסדי ארוך הטווח שאנחנו בונים אותו, זה אמור להביא אותנו דווקא להישאר בפוזיציות הוותיקות והשנות, גם כשהן עדיין מעיקות על התיק, כמו למשל הבנקים או האנרגיה, או הנדלן שחטפו מכה די גדולה במשבר הזה, ואנחנו כן מעריכים שדי מהר, גם שם הפערים הצטמצמו. אז לכן... כלומר, אתה אומר, בניגוד לגעת, אני לא נפטר מההשקעות במגזרים המסורתיים, הפיננסיים, הנדלניים, ומסתער על טכנולוגיה, אני ממשיך להאמין במובן מסוים בעולם הישן, המשבר ייגמר, והמגזרים המסורתיים יתאוששו, ואני לא רוצה למכור אותם בזול. אני רוצה לחכות שהם יחזרו לשווי הסחורה המקורי. אבל רק עכשיו נודע לי מי קניתי את כל מי שמכרו בשוק. אבל זה לא נכון, רגע. כן. לא, אנחנו קודם כל, בכלל לא דיברתי על ישראל, אני דיברתי על ארצות הברית, ואגב, אנחנו בחודש האחרון עשינו בדיוק את ה... את ההפך, והורדנו טכנולוגיה. הדברים שלי התייחסו למרץ. למה הורדת טכנולוגיה גת? כי את חושבת שהשווי של המניות גבוה מדי ביחס לביצועי הפירמות היום? יש איזה פער? קודם כל, אני חייבת להגיד משהו, כי אתם יודעים, בשיחות האלה הרבה פעמים נוצר איזשהו פער בין דברים שאנחנו אומרים לבין איך שהם נתפסים ואיך שהם באמת. כשגוף מוסדי שמנהל, אנחנו זה 75 מיליארד שקל, מנורה זה הרבה יותר, לאף אחד לא נעלם הנדלן מהתיק, הוא יכול קצת להוריד אותו או להגדיר במקום אחר, אבל כולנו מנהלים סך הכל תיקים מאוזנים, מגוונים, והפעולות שקורות, הן קורות בסופו של דבר באמת בשוליים, זה נורא מתחבר גם למה שיהודה אמר, וגם על מה שאתה שאלת לגבי השקעות של טווח ארוך, בסופו של דבר, או איך מתנכסים לתיק הפרטי. בתיק נכסים כל כך גדול, יש המון המון נכסים, המון המון גיוון, והמטרה היא באמת לעשות לו fine-tuning לפי המצב בשווקים. ולא באמת, אנחנו לא אדם פרטי שיוצא או נכנס מהשוק, כי זו התנהלות שהיא לא אחראית עבור הכסף של העמיתים שלנו. אבל אנחנו אולי עושים למוסדיים חיים קלים מדי, יהודה. אתם במשך הרבה שנים השקעתם בנדלן מניב. מוסדיים אהבו נדלן מניב,
בענייני משרדים, מלונות, קניונים, מקומות שבהם יש טראפיק של אנשים, והנה נעלם הטראפיק, וגם בטווח הארוך אנחנו שואלים, האם העולם לא הולך לקראת יותר עבודה מהבית? האם הטכנולוגיה לא תחליף את היציאה למרחבים הפיזיים? מה יהיה עם ההיצע העצום הזה של הנדלן שנבנה אפילו אצלנו בישראל ברחובות מסוימים בתל אביב, כשמשרדים מתנסים לגובה, ואתה שואל את עצמך מי יאכלס אותם תוך כדי משבר שימשך לפחות עד סוף 2021? אז במילים פשוטות, יהודה, לא אכלנו אותה קצת עם ההשקעות המוסדיות בנדלן מסחרי? שאלה מצוינת, והיא באמת דורשת ניתוח ומחשבה לא מעטה, ועברנו לא מעט דיונים סביב בדיוק הסוגיות שכרגע הזכרת, אבל בוא אני אזכיר לך משברים דומים בנדלן הישראלי, אגב, שנמשכו בחלק מהמקרים גם שנים לא מעטות, אבל בסופו של דבר אורך רוח בנדלן הוכיח את עצמו כמשתלם. גם במקרה הנוכחי של קניונים ריקים ועובדים שעובדים מחוץ למשרד, מהבית או מרחוק, אני יכול לקחת כדוגמה את מה שקורה אצלנו. אנחנו עדיין עובדים בקפסולות, 50% מקומות החברה מאוישות, 50% עובדים מרחוק. וזה עובד אגב בסדר גמור. שלאט לאט אנחנו כבר שמים לב של פניות של עובדים שמבקשים לחזור חזרה למשרד. עם כל הנוחות שיש בלישאר מהבית, חסרה לא מעט ההוויה החברתית של להגיע למקום העבודה שלך. עדיין כבני אדם אנחנו זקוקים לקרבה האנושית, להוויה, לתרבות, לחוויות שנוצרות תוך כדי חוויה משותפת עבודה. יש יתרונות לעבודה מרחוק, אבל יש לא מעט חסרונות, שאנחנו לאט לאט מגלים אותה ככל שהולכת התקופה ומצטברת של עבודה מרחוק. אז אנחנו מגיעים לדיון מאוד מעניין, לדיון מאוד מעניין על אפיקי השקעה ועל העתיד של ההשקעות בעידן הקורונה. בנקודה הזו אני רוצה להציג לקהל שלנו עוד שאלת סקר אחת. תראו אותה עכשיו על המסך. מאיפה לדעתכם עומדת לצמוח ההזדמנות הבאה בשוק? אם אתם הייתם גת מגידו או יהודה בן הסייג, איפה הייתם שמים עכשיו את הכסף שלנו? בהייטק, בגלל הצורך הגובר בטכנולוגיה בעולם? בנדלן למגורים, כי תמיד צריך לגור איפשהו, גם אם אין כסף בתקופת הקורונה? בתעשיית הפארמה, שכמו שגת ציינה, פתאום הפכה למעניינת אחרי שנים שבהן כאילו אסור היה לגעת בה בכספי ציבור על רקע הניסיונות לפתח חיסון או לפחות תרופה לקורונה? בקניונים ומשרדים שעליהם יהודה סינגר כאן כתחום מסורתי שעתיד בכל זאת להתאושש בתום משבר הקורונה? או בכלל לקחת את הכסף לשווקים מתעוררים כמו השוק הסיני? אז הנה אתם רואים כאן חמש אפשרויות לאפיקי השקעה פוטנציאליים בעידן הקורונה. כל אחד יכול ואפילו מתבקש לסמן את האפיק המעניין ביותר בעיניו, את האפיק שנכון לנתב אליו עכשיו יותר כסף מאשר קודם לכן. איפה נמצאת ההזדמנות ההשקעה המעניינת? אנחנו ניתן לכם לשלוח תשובות ונציג מיד את התוצאות. יהודה, לפני שאני חוזר לגת, עוד התייחסות שלך לגזרת הפארמה. כל העולם נמצא במרוץ לפיתוח חיסון נגד קורונה, ישראל עצמה מושקעת כמדינה, כמו איזו קרן הון סיכון, בשתי חברות אמריקניות שמפתחות היום נוגדנים, מסוג RNA אגב, לקוביד-19, והשקיע בזה מהכסף של כולנו, כמשלמי מיסים, כבר כמה מאות מיליוני שקלים. אתה חושב שהפארמה מעניינת, או עדיין מסוכנת למשקיע מוסדי, להבדיל אולי מפרטי? לא, הפארמה תמיד מעניינת. השיפורים הטכנולוגיים שמאפיינים את התחום הזה הם מדהימים בעומק וביצירתיות שאנחנו נחשפים אליה במצגות שעורכים לנו כאן, ולאו דווקא מכיוון החיסון לקוביד-19. יש לא מעט תחומים שבהם הקדמה הטכנולוגית מאפשרת פתרונות רפואיים מדהימים, ואני יודע כמוך שעל בריאות אנשים מוכנים תמיד לשלם והרבה כשהם נזקקים לשירותים האלה, ולכן הפארמה היה ותמיד יישאר אחד התחומים שאנחנו נתעסק ונעמיק בהם את העניין שלנו. אני יכול רק לומר לך את אחד המקרים הבולטים אצלנו, כשהיה לנו סטארט-אפ בשם קייט פארמה, שעסק באבחונים ומתן פתרונות למחלת הסרטן, אז זה נראה דמיוני, הפתרון שהם מאוד מאוד מצא חן בינינו, השקענו בזה מתוך הנחה שזה כמעט הון סיכון, זה הפך להיות אחת השקעות המוצלחות ביותר שמנור מבטחים עשתה אי פעם בתחום הזה, וכאלה כנראה חבויים גם אצלנו וגם בעולם כולו לא מעט, ואנחנו מחפשים אותם ומנסים להיות קרובים אליהם ולהיות חלק מהתופעה הזו, שהיא ברוכה אגב לא רק ברמה כלכלית, אלא בכלל ברמה החברתית והבריאותית לכולם.
מעניין. בואו נחזור לגאט, אני שומע את שניכם גאט אופטימיים יחסית לגבי עתיד השווקים ולגבי הסנטימנט החיובי שנמשך לפחות בארצות הברית מאז השבוע האחרון של מרץ, בטח בחודשים האחרונים, אבל המצב הזה שבו נסדק שובר שיאים להוציא את הימים האחרונים עם עלייה של עשרות אחוזים, תוך כדי שהתחלואה בקורונה מצד שני רק הולכת וגוברת, הוא מצב שנראה לך נורמלי? אולי השווקים את המחירים כרגע שווי גבוה מדי, שמזמין דווקא תיקון כואב, שינגוס בתשואות של העמיתים בגופים המוסדיים? קודם כל, אני חושבת שאנחנו חשוב מאוד להתייחס לשאלה הזו, באמת מזכיר את המוטיבציה הראשונה לשווקים לעלות, וזה באמת ריבית אפס וההדפסות וההיקפים המסיביים ושוברי השיאים של הסיוע המוניטרי קודם כל, ואחריו הפיסקלי של הבנקים המרכזיים, בראשם הבנק המרכזי בארצות הברית, וכל המצטרפים אליו ברחבי העולם, כולל בנק ישראל. זה לפחות לא דבר שעומד להשתנות, נכון? כלומר, המציאות הזו של ריבית אפס, של הדפסה, של הרחבות מוניטריות ופיסקליות, היא צפויה ללוות אותנו לפחות עד סוף השנה הבאה. נכון, אנחנו צריכים, במובן מסוים כבר התרגלנו, אבל אם חשבנו שזה בקרוב הולך להשתנות, ושנה שעברה חלקנו היינו עסוקים באיך יוצאים מטריטוריה של ריבית שלילית בגוש היורו, ואיך השווקים יקבלו העלאת ריבית, זה לגמרי לגמרי לא על השולחן. וכמות הכסף, אגב, זה מתחבר גם לסוגיות של אינפלציה, ובכלל לשונות בין המשבר של 2008, לבין מה שקורה עכשיו, כי הדפסת הכספים שקורית ב-2020 זה בעצם המון המון כסף, תשלומי העברה שהולכים ישירות לידיים של העסקים ושל משקי הבית, ובעצם אומרים להם, לכו ותמשיכו להתנהל, תצריכו, תעסיקו את האנשים, וזה זה, זה כסף ישירות שמוזרק לכלכלה הריאלית. עכשיו, ודיברנו גם קודם, הזכיר יהודה באמת את העניין הזה שהשווקים מאוד מאוד אגרסיביים, והמידע מאוד מאוד זמין, והתנועות מאוד מאוד מהירות. ולכן, ברגע שהבינו מי המנצחים, אנחנו ראינו באמת בצורה מאוד מאוד חריגה את כמו ים סוף שנפתח, ובצד אחד יש את המנצחים, ובצד השני יש את המפסידים, וגם בזמן שה-S&P שובר שיאים, לא רק הנסדק, אז חברות האנרגיה, סקטור האנרגיה וסקטור הבנקים ונדלן עדיין מדשדשים להם בתשואות שליליות. אבל הדבר שגורם לזה הוא הריבית האפסית, ובהסתכלות ארוכה, לא לחודש הבא, הדבר הזה ימשיך לדחוף יותר נכסי סיכון את כל המשקיעים בעולם. כי באמת... כן, אבל השאלה אם שאת רואה מכפילים כמו שקיימים היום, או רמות מניות שלא תואמות את הדיווחים הכספיים של אותן חברות, או איזה הייפ גדול של משקיעים, השאלה אם זה לא הזמן מבחינתך כמשקיע מוסדי שלא רוצה טלטלות גדולות בתיק, לעבור לפוזיציה קצת יותר דפנסיבית, להגן יותר על מה שכבר נצבר, ולזהות משהו שאולי דומה לבועה, כי גם בסיטואציה של ריבית נמוכה מאוד ושל הזרמות גדולות מאוד, עדיין יכולה להיות רמה גבוהה מדי של תמחור מנייתי, שאת כמשקיעה מוסדית יכולה לזהות ולהגיד, רגע, זה חרג מהאופטימיות שאני יודע להסביר אותה, וזה כבר במחוזות האופוריה שמהם אני והעמיתים שלי צריכים להיזהר, לא? לחלוטין. וזה בדיוק מה שאנחנו אמורים לעשות בתקופות כאלה, ובעיקר כשרואים המהלכים כל כך חזקים בטווחי זמן כל כך קצרים, אנחנו לא יושבים בנוחות, ולכן אנחנו פועלים. אז אנחנו מורידים סיכון והורדנו קצת טכנולוגיה, אבל צריך להבין, בטכנולוגיה זה לא סקטור, גם סקטורים אחרים, אבל סקטור בטכנולוגיה זה מאוד בולט. אתה לא יוצא מהטכנולוגיה. הטכנולוגיה היום זה כבר לא סקטור. זה נמצא בכל מקום וזה ימשיך ללוות אותנו. אבל הריצה של טסלה, למשל, לא נראית לנו הגיונית ומובנת, ואז אתה מנסה לעשות מהלכים כדי לצמצם את החשיפות שלך. עכשיו, משקיע מוסדי לא קונה רק מדדים, הוא קונה מניות ספציפיות. יש המון המון דרכים, בין אם זה דרך הגנות בדרכים של מגזרים, ואין מזה בדרך של, תן לך דוגמה. למשל, אנחנו רצינו לצמצם את החשיפה שלנו לסקטור האנרגיה בארצות הברית, בגלל שמחיר הנפט צלל, וגם חשבנו שהולכים, שבמרמות מחירי הנפט, לא המינוס אני מדברת, אבל גם של 20 ו-30, וכל מה שמתחת ל-40, כל החברות של הפרקינג, של הפצלי שמן, לא מרוויחות כסף, והן מאוד ממונפות. הייתה לנו הנחה שיש חשש שחלקן תימחקנה, וזה באמת קורה.
ולכן לא הוצאנו את סקטור הטכנולוגיה מהתיק, פשוט העברנו אותו לחברות ספציפיות שהן לא תחת הסיכון הזה. הגדלנו חשיפות לסקטור האנרגיה המתחדשת למשל. למשקיע מוסדי זה עולם ומלואו, מה הוא יכול לעשות כדי לנהל את הסיכונים הללו, זה לא אחד או אפס, זה לא או S&P או מזומן, זה המון המון אפשרויות, וזה באמת מה ש... בואו, כדי לסגור את החוב לשאלה הקודמת, נחשוף את תוצאות הסקר. אפשר לראות כאן באופן ברור שכמעט מחצית מהנשאלים מעדיפים שתשקיעו את הכסף שלהם בהייטק. זו כרגע התשובה הכי פופולרית, כנראה בהשראת הטכנולוגיה, שהיא המגזר או הענף היחיד שנוסח היום ביטחון במשקיעים מאיזשהו סוג. בהתאמה להדע הגדול שזוכות לו חברות הפארמה במשבר הקורונה, חמישית מהמשיבים לסקר תומכים בהגדלת ההשקעות בחברות תרופות ורואות שם אולי במרוץ לחיסון נגד קורונה את ההזדמנות הגדולה. שיעור דומה של נשאלים, וזה אותי מפתיע, היו רוצים לראות את הכסף שלהם יותר בשווקים מתעוררים כמו סין, ופחות מ10% מהישראלים שנמצאים איתנו בוובינר, מי היה מאמין, רוצים את הכסף שלהם בנדלן. עם הנדלן איבד אמון בנדלן, וגם זו כותרת מעניינת של משבר הקורונה. יהודה בן הסייג, יש לכם בכלל ברירה אלא להמשיך להשקיע בנכסי הסיכון האלה? בסוף אתם משקיעים מוסדיים, כלומר חייבים לייצר תשואות של 4-5% לשנה, כדי שהחישובים האקטואריים של כלכלני מנור המבטחים יסתדרו, והם יוכלו לשמור על רמת קצבאות גבוהה לעמיתים. כלומר, זה לא שאם אתה רוצה כמו משקיע פרטי לסגור פוזיציות ולהסתפק בצועה של 1% או 2% בשנה מסוימת, מחשש לאבד את כסף, אתה יכול להפחית את הסיכון עד אין סוף. סוף השיטה מתמרצת אותך ליטול סיכונים בכספי העמיתים, כדי להבטיח את הצועה שלהם לעתיד לבוא. אכן, אבל עד גבול מסוים. זאת אומרת, לא נחפש את הצועות האלה במקומות שבהם הסיכוי יהיה נמוך מדי, או מסוכן מדי, לכן אנחנו גם מחפשים יותר ויותר את ההשקעות הריאליות, שבהן אתה פחות נחשף אליהן, כי הן לא על מסכי שוק ההון, אלא יותר בהתחשבנות שלנו עם הפרויקטים המזמים שאנחנו חלק מהם. אנחנו הולכים הרבה יותר לתשתיות, לנדלן או שכיר, למקומות שבהם אפשר להשיג את התשואות האלה, שבשוק ההון לצערי הרב פחות ופחות רואים, וכרגע התגבור המשמעותי ביותר שנעשה אצלנו באגף השקעות נעשה באותן יחידות שבהן מחפשים את המזמים הספציפיים בארץ, בעולם. לא מעט עסקאות נעשות כאן כרגע בתחומי גם האנרגיה, גם התשתיות, גם הנדלן, שבהם לצערי אתה לא רואה אותם על מסכי הבורסה, אלא יותר במה שאנחנו נדווח עליו במהלך התקדמות הפרויקטים האלה בהמשך. עד כמה מה שנקרא אינטרסים לאומיים משפיעים על החלטות ההשקעה שלך? אם צריך להציל עכשיו את אל על ויוצאת להנפקה גדולה, אתה תקנה אל על כדי לעזור לענף התעופה? אם התיירות חוותה ירידה של 50%, זה זמן, כי תמיד אומרים, המשקיעים לא מנתבים את הכסף לאינטרסים הלאומיים של ישראל. אני זוכר שדיברתי איתך על זה הרבה שנים בהקשר של שוק הדיור, שאלנו למה אתם לא בונים יותר, ועכשיו אולי אפשר לשאול שאלות אחרות על שווקים כמו תעופה ותיירות, האם להיכנס לשם, והאם הנושא הזה של המדינה צריכה אז מתגייסים, הוא בכלל שיקול בניהול השקעות הציבור? שאלה מצוינת, ולא פעם ההתלבטות הפנימית שלנו בין השיקולים הפטריוטיים לבין השיקולים הכלכליים לא הולכים באותו כיוון, אבל אני חד משמעית אומר, האינטרס העיקרי והראשי שעומד לנגד עינינו זו תשואת העמיתים שלנו, וכאן לצערי נצטרך גם לבחור השקעות שלאו דווקא בתוך הטריטוריה הלאומית שלנו, אלא מקומות אחרים שבהם התשואה גבוהה יותר. אנחנו כמובן נמצא ונבדוק לעומק כל פרויקט לאומי בארץ כדי לנסות להשקיע בו. אנחנו נותנים חלק בלא מעט כאלה, אנחנו מממנים לא מעט מקומות שאתה מכיר טוב מאוד, כמו את חוצי ישראל וכמו את תחנות הכוח ותחנות התפלת המים. אנחנו חלק מאוד ושמחים על כל פרויקט הזה שמגיע לשולחננו, אבל אני לא יכול להכחיש את העובדה שהדבר הראשון שעומד לדגננו מעבר לכל שיקול זה טובת העמיתים. כן, בין השורות הבנתי שאתה לא בדיוק מתכנן להסתער על המניות של אל על הקורסת.
שוב, השאלה באיזה מחיר ואיזה סיכוי וסיכון נמצא באותה הצעה שתגיע לשולחננו. היינו שותפים למגעים שקשורים במימון, דווקא לא בהשקעת האקוויטי של הפרויקט הזה, אבל הכל שאלה של סיכון וסיכוי. ואם נראה בזה כדאיות, לא נימנע מכך. מעניין. אז בהמשך לשאלת המחיר שאתה מציף, אני רוצה להציג שאלת סקר אחרונה לקהל שמלווה אותנו לאורך הוובינר הזה. מה לדעתכם הסיבה לסיעי המחירים שנצפו לאחרונה בנסדק ובבורסות אחרות? האם זה שיקוף של הצורך הגדל של העולם בטכנולוגיה מתקדמת בעידן הקורונה? כלומר, מחוברים יותר מהבית, עובדים יותר מהבית, גולשים יותר באינטרנט, ולכן השווי של החברות האלה גדל באופן אותנטי? או אולי תחושה הגיונית של אופטימיות, כי הגרוע ביותר כנראה מאחורינו, והשווקים מסתכלים קדימה וצופים פני עתיד, ומעריכים אולי שיהיה חיסון בקרוב, ולכן יש היגיון בהחלטה הזו לראות באור אופטימי את העתיד, או שזה מצב זמני ולא בר קיימה, שבו מחיר המניות פשוט הוא במיס-אינליימנט, לא התיישר עדיין עם המצב האמיתי של הכלכלה הריאלית. האם אתם חושבים שיש כאן שיקוף מדויק של הצורך בטכנולוגיות, או אולי איזה צפי שהגרוע מכל מאחורינו, החלטה של אווירה, או בועה שכדרכן של בועות עתידה להתפוצץ ולפגוש בקרוב את קרקע המציאות. גת, אני רוצה לצאת איתך רגע להחלטות ברמה העולמית כמעט, או ברמת האנליזה העולמית, שאתם כגוף מוסדי צריכים לעשות. אתם עוקבים אחרי השווקים בארצות הברית, אפרופו הבחירות שיוצרות שם הרבה אי-וודאות, סין, אפרופו ההתאוששות מחודשים ארוכים של הסגר מוחלט וריתוך מנעולים של אזרחים בתקופת הקורונה, שווקים מפותחים אחרים, השוק הישראלי עם כל אי-הוודאות הפוליטית בו, האופן שבו מתקבלות החלטות ברגע האחרון על הפעילות או חוסר הפעילות של הכלכלה. איך נכון היום לפזר גיאוגרפיה את הסיכון בין השווקים האלה על היתרונות והחסרונות של האמגת? טוב, אז השווקים האהובים עלינו ביותר הם קודם כל ארצות הברית, ואחר כך השווקים המתעוררים ובראשם סין. אני דווקא חייבת לומר שאני מאוד מתחברת לבחירת המשתתפים כאן שבחרו את השווקים המתעוררים כהשקעה ראויה ונכונה. אם הייתי צריכה לבחור איפה לשים את הכסף שלי ל3-4 שנים הקרובות, ושאני צריכה לנעול אותו בקופסה ולא לפתוח, אז שם הייתי שמה את הכסף. זה כמובן בא עם סיכון, אבל גם סין ככלכלה שבאמת עושה כבר שנים תהליכים מאוד מאוד משמעותיים של התפתחות למערב, וכל מה שקורה שם בסייקלים של הצריכה. ואני אחבר את זה אגב, גם כשמדברים על טכנולוגיה ופרמה, בנושאים הקודמים שלנו, הנקודת המבט שלי בדברים האלה היא למצוא סייקלים, למצוא דברים שהם טרנד ארוך. אז למשל, סליחה שאני לרגע חוזרת אחורה, אבל למשל פרמה בארצות הברית, בעידן הבייבי בומרס, שאתה מבין שזה ביזנס שיש לו התכנות והתקיימות להרבה מאוד שנים, לצריכת תרופות וציוד רפואי והזדכנות של אוכלוסייה בכל העולם, בכל התהליכים הדמוגרפיים שקורים, ובדיוק באותה מידה כשמסתכלים על סין, אז הצריכה שלהם של צריכה בת קיימה וצריכה של תרופות והרבה דברים מקומיים שקורים שם שמתפתחים, לאו דווקא חברות גלובליות בכל מה שקשור לסיכון של טראמפ ומלחמת הסחר, אלא באמת להציע מלאנות. אז זהו, בואו נצא לרגע מהניתוח הענפי, גת, וננסה לדבר באופן ספציפי על הסיכונים של אזורים שונים בעולם. ארצות הברית לקראת נובמבר, לקראת הבחירות הגדולות שם. איך את מנתחת את הסיכונים בשוק הזה, שאת אומרת שאת מאוד אוהבת אותו, את אומרת שזה השוק הזר המרכזי שאתם שואפים לפעול בו, את בוודאי עוקבת מקרוב אחרי מערכת הבחירות הזו והמשמעויות שלה. נכון, ואני חייבת להגיד שאנחנו מאוד אוהבים את ארצות הברית, זה לא איזושהי אמירה חדשה שלנו, אבל בתקופה האחרונה חלק מהורדת הסיכון שלנו הייתה דווקא דרך השוק האמריקאי, זה איזשהו אירוע טקטי מבחינתי, וזה קורה בגלל שעל הערכה שלנו שבתקופה הקרובה יהיו רעשים סביב מערכת הבחירות, ואני לא אנסה להתנבא על מי יבחר או מה יקרה עם כל אחד מהם יבחר, כי אני חייבת להגיד בכנות, שב-2016, כשכולם ציפו שטראמפ לא יבחר, ובסוף הוא נבחר, באופן די אבסורדי, התיק שלנו, בגלל שהכל קרה הפוך על הפוך, טראמפ נבחר,
וכל מה שחשבנו שיקרה עם הילרי תיבחר, קרה כשטראמפ נבחר. אז התיק שלנו כאילו היה ממש פנוי מושלם לטראמפ, למרות שזה לא הייתה התזה שלנו. ואחרי הטעות המפוארת הזו בחיזוי, מה עדיף לשווקים? תסתכני בעוד הימור כושל אחד, טראמפ או ביידן? אני לא חושבת שאני קונצנזוס בדבר הזה, אבל אני חושבת שטראמפ עדיף לשווקים. אני חושבת, אבל אחרי הכל, טראמפ? כן, אבל אני חושבת שהכי חשוב זה שנהיה יום אחרי, כי השוק אוהב ודאות. הוא בסוף יודע להתמודד עם כל מועמד, ואני לא חושבת שאחד המועמדים יגרום ל... יכול להיות, יש סקטורים, ולא נראה לי שאני אכנס לזה עכשיו, סקטורים שיותר טוב להם ביידן וסקטורים שיותר טוב להם טראמפ, אבל בסופו של דבר אני חושבת שהבחירות הוא פשוט אירוע של אי-ודאות. שוקי הון הם לא מחבבים אי-ודאות. ברגע שאתה נותן ודאות, אז יש איזושהי נקודת עגינה, וממנה אתה מסתכל קדימה ומקבל את ההחלטות שלך. אם את מדברת על אי-ודאות, אז ממלכת אי-הוודאות היא ישראל בחודשים האחרונים, לא רק בגלל הנגיף עצמו, ואפילו לא רק בגלל שלושת סבבי הבחירות ואיום הבחירות שבדרך, אלא גם כי הנחיות הקורונה כל הזמן משתנות, כי תקציב מדינה לא עבר עדיין, לא ל-2020 ולא ל-2021. עד כמה זה פוגע בבורסה שלנו, שצריך לומר את האמת, לא מפגינה את הביצועים ואת החוסן של הבורסה האמריקנית בחודשים האחרונים? נכון, הסיפור המקרו-כלכלי בהחלט פוגע, הוא מרחיק משקיעים זרים שגם ככה כבר מדירים את רגליהם מישראל בשנים האחרונות. אבל צריך גם להגיד שגם יש פה סוגיות של מה יש בתוך המדד הישראלי, כי הרי אם היה בו המון טכנולוגיה, אז למרות המצב המקרו-כלכלי ואין תקציב ואולי בחירות ואולי לא בחירות, החברות האלה היו מניבות ביצועים טובים והמדד היה במקום אחר. אבל בהחלט הדבר הזה מאוד מאוד לא מקל, וצריך גם להוסיף, יש בעיית מחזורים בישראל, זה מין דבר מביא דבר ומייצר איזשהו כדור שלג, פשוט גורם לבורסה הישראלית, ואני אומרת את זה אפרופו פטריוטיות בצער מאוד מאוד רב, להיות הרבה פחות אטרקטיבית, ויש גם עניין אובייקטיבי שהכסף של המוסדים הישראלים, התעשייה המוסדית, הכסף הפנסיוני, הוא רק צומח, והוא פשוט נהיה גדול מדי עבור הכלכלה, הבורסה הישראלית, ולכן אנחנו רואים תופעה של עוד ועוד כסף שיוצא באמת להשקעות בחול. כן, בעיית המחזורים לא חדשה, בעיית אי-הוודאות, אני חושב, הפוליטית בעיקר, היא קצת יותר חדשה לנו, אחרי הרבה שנים של יציבות, אז נעבור בנקודה הזו ליהודה, גם אתה מנתח את התנודות הפוליטיות ככאלה שמסכנות את כספי המשקיעים דווקא בשוק ההון שלנו, בנמל הבית הישראלי, ומעודדות אותך, אתכם במנורה, לחפש יותר ויותר הזדמנויות בחול, במקומות שבהם המשטר בכלל, ואולי כפועל יוצא מכך גם המשטר התקציבי ומשטר המס הם יציבים יותר? יהודה. לא עד כדי כך. אנחנו לא מחפשים בחוץ בגלל שהמצב הפוליטי פה לא יציב. במובן מסוים הסקטור העסקי נכון, אוהב הדעות, אבל מצב שבו לא מפריעים לו הוא לפעמים עדיף מצב שבו כן מתערבים, ורגולציית יתר היא תופעה שכבר למדנו את נזקיה בעידנים הקודמים שבאמת הייתה הממשלה יציבה, עם אג'נדות ברורות, אבל עם טבעת חנק רגולטורית מאוד גדולה על הסקטור העסקי. אז ככה שזה לא מה שהפריע לסקטור העסקי להשתקם. אני חושב שכרגע הגיבנת הגדולה ביותר על הסקטור העסקי, אותן הנחיות או אווירת הקורונה הספציפית, פחות המכבוש הפוליטי שבלתי נפסק, לו הקורונה הייתה כרגע מוסרת מהעננה הזו מעל הסקטור העסקי הכלכלי, עכשיו היינו רואים בוסט כלכלי מאוד גדול, אנחנו מרגישים את הרצון של הסקטור הזה לפרוץ קדימה, ההזדמנויות החדשות שמגיעות מכיוון בני דודים במפרץ עושות לנו לא רע גם בעניין הזה, וכאן אפשר היה באמת לייצר פה מציאות כלכלית מדהימה, שוב ובלבד שעננת הקורונה תפוג, וכאן אני יכול להבין את הרגישות של שוק ההון לכל שמועה או לכל ידיעה שקשורה באותו חיסון מפורסם, שכנראה הוא זה שיביא חזרה את השקט הזה
לאווירה הכלכלית העסקית שאנחנו רוצים. הזכרת את דובאי והאמירויות, בוא נגיד מילה דווקא על סין, שהייתה הראשונה להתמודד עם משבר הקורונה, אחרי צמיחה שנמשכה הרבה מאוד שנים, והיום נראית קצת מצורעת, קצת מוחלשת, קצת כמו בירה של הפצת נגיפים, גם טראמפ תורם לזה כמובן, כשהוא מכנה את הקורונה the Chinese virus, בבוז ובלאג לכלכלה כולה. סין על הרגליים, היא ממשיכה לעניין, משקיעים מוסדיים ישראלים, ואני אומר מוסדיים, כיוון שאתם מחפשים יותר יציבות מהמשקיע הממוצע, זה שוק שכסף של חוסכים לפנסיה יכול להימצא בו היום? בחלקו, בסין יש בעיה אחרת של מציאות רגולטורית קצת לא צפויה, החופש הפעולה שם הוא לא לגמרי פתוח וחופשי, אתה נזקק לכל מיזם בסין, אתה נזקק לשותף מקומי, אז לכן זה תמיד היה שוק שהתייחסו אליו בכבדו ובחשדו. אני חושב שלכלכלה הסינית יש בהחלט מקום של כבוד בכלכלה העולמית. אי אפשר לזלזל בהישגים המדהימים שהכלכלה הזו יצרה בשנים האחרונות. צריך להיות בה, בעיקר במקומות שבהם הם מאפשרים באמת פיתוח חופשי, משוחרר מכל הכבלים הרגולטוריים שהסינים יודעים להצטיין בהם בחלק מהמקרים. ובתופעות האלה אנחנו כאן נמצאים שם, בשווקים המתוררים, לא הזנחנו את זה לגמרי. אני חושב שאי אפשר להיות בעולם הכלכלי שלנו בלי לטעום ולהבין מה קורה שם, וזה צריך להיות חלק מכל תיק השקעות סביר שאנחנו כרגע בוחנים בכלל. אוקיי, אז את החלק האחרון של הוובינר שלנו היינו רוצים להקדיש לשאלות שלכם, קהל יקר שמלווה אותנו כבר כמעט לאורך כל השעה האחרונה. אתם מוזמנים להשתמש בסקשן שנקרא Q&A על המסך שלכם, שאלות ותשובות, ולכתוב לנו שם כל מה שאתם רוצים להעלות. אני רואה שחלק קטן מכם כבר התחילו לעשות את זה, אבל הנה אני מזמין אתכם, תשתמשו ב-Q&A כדי להעלות כל דבר שלדעתכם פספסנו, לא מספיק הדגשנו, אמרנו, ולא היה מספיק ברור, ואני אפנה את השאלות שלכם ליהודה ולגת מיד כשאני אקבל אותם. לפני כן נחשוף את התשובות שלכם. מעניין. הרוב המוחלט של המשתתפים בסקר חושבים שמחירי המניות היום הן מצב זמני, לא בר קיימה, שלא מיושר עם המצב האמיתי של הכלכלה, כלומר לפחות האנשים שמלווים אותנו בוובינר הזה חושבים שהבורסות עומדות כנראה לרדת בשלב מסוים, ולכן משתמע מזה שצריך לתפוס פוזיציה קצת יותר דפנסיבית, ועדיין במקרה של משקיעים צעירים, אותו קהל המליץ כן לחפש הזדמנויות ולקחת סיכונים. זאת אומרת, אנחנו מודעים אולי לכך שהבורסות גבוהות מדי, אבל כן רוצים להמשיך גם בממלכת אי-הוודאות הזו, לחפש את ההזדמנויות ולמקסם את התשואות, פשוט כי אחרת אנחנו כנראה לא צריכים אתכם, מוסדיים יקרים, ויכולים לקנות איזו תעודת סל על מדד הנסדק, או תל אביב 35, או מה שזה לא יהיה, ואני לא אביך אתכם ואשאל מי מכה את מי, תעודות הסל או המוסדיים. אתי טקס מחברת אנסמבל שואלת, האם יש גידול אצלכם בהשקעות פרטיות, בעולם של השקעות פרטיות? ולפני שאני אתן את זכות הדיבור לשניכם, אני אזכיר שאפשר לשלוח שאלות באמצעות הסשן של Q&A, כל מי שיש לו שאלה שעדיין לא נענתה, זה הזמן, בדקות הקרובות אנחנו נפנה את השאלות שלכם למומחים. השקעות פרטיות, גת. טוב, אז בהחלט. אגב, אנחנו מדברים המון באמת על הצד השכיר, אבל אפרופו שווקים גבוהים ולמצוא הזדמנויות, אז אחד היתרונות של באמת גופים מוסדיים ושל בעצם החיסכון ארוך הטווח, זה האפשרות לבנות פורטפוליו של השקעות פרטיות, וסתם למשל, כשרוצים לשחק בעולם הטכנולוגי, אבל לא רק לעשות את זה דרך נסדק ודרך החברות הסחירות, באמת מה שאנחנו עושים זה לחפש השקעות פרטיות בכל מיני שלבים, בדרך כלל בשלבים של חברות יותר בוגרות, מה שמכונה late stage, ולפעמים גם בשלבים קצת יותר צעירים, כדי באמת לזהות את התחום ואת החברה שיש לה טכנולוגיה פורץ הדרך, ושהיא תהיה בעצם המנצחת הבאה בשוק הסחיר. אחת הדוגמאות לעסקה שעשינו זה עסקת היפו. זו חברת אינשורטק. מניחה שרוב האנשים פה מכירים את למונד ואת התוצאות המאוד בולטות של החברה הזו מאז ההנפקה, אז אנחנו השקענו בחברה שגם יש לה טכנולוגיית ביטוח דיגיטלי מאוד מאוד מבטיחה.
אז זו דוגמה אחת, למצוא דווקא את הטוויסט דרך מקומות פרטיים, שאפשר בהם לייצר את הערך בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית. זה נכון גם בעולמות האשראי, לעשות עסקאות אשראי שהן לא לקנות אג"ח בשוק הקונצרני, אלא עסקאות פרטיות שאנחנו כמוסדי, ממש כמו בנק, תופרים את הסכם ההלוואה מול אותה חברה, והרבה פעמים נהנים גם מריביות יותר גבוהות, ובעיקר מבטוחות ומאמות מידה שהן יותר חזקות ממה שאפשר להשיג בשוק השכיר. וזאת נקודה, אפשר לחבר את זה גם לעולם התשתיות, בהחלט כן, וגם להשקעה בקרנות פרייבט אקוויטי. אחד הדברים שמאוד בולטים בתיק שלנו זה באמת מנהלים, מה שנקרא טיר 1, הבולטים ביותר בעולם, כן. שגופים גדולים יכולים להצליח בעצם להשיג אלוקציה לקרנות של המנהלים האלה, שאמורים להשיג תשואות עודפות על השווקים השכירים, וגם להצליח לייצר איזושהי יציבות יותר גבוהה בהשקעות. את השאלה הבאה אני אפנה ליהודה. יהושע לוי שואל, נראה שיש הדפסה של כסף אינסופית על ידי הבנק הפדרלי בארצות הברית, ואם השוק ימשיך לרדת, כמו שקורה בימים האחרונים, הבנק כנראה ימשיך להדפיס כסף, אם על ידי חלוקה לאזרחים או שליטה שלו בעקום התשואות. האם כל זה לא יכול לייצר תנועה הפוכה של בריחת משקיעים מהאמון שלהם בדולר האמריקאי, וזאת אולי הזדמנות להגיד, יהודה, באמת משהו על המטבע שאליו פחות התייחסנו היום, האם ההדפסות האלה והניסיונות הממשלתיים לשלוט בכלכלה לא עלולים להבריח משקיעים מהדולר, יהודה? המונח הדפסה הוא מונח ציורי. בפועל, מה שהבנק המרכזי עושה הוא קונה נכסים. זה נכון שהכסף שאיתו מממן את רכישת הנכסים, אם זה אגרות חוב, ממשלתיות או קונצרניות, הוא סוג של הדפסה, אבל עדיין צובר את הנכסים האלה אצלו במרתפים, ובסופו של דבר יש משהו מאחורי הכסף הזה שנשפך לשווקים. הדבר השני שהייתי מציין בהקשר הזה הוא שאנחנו רואים בשנים האחרונות את ההיחלשות היחסית של הדולר, גם מול השקל, ואנחנו רואים את החשש ואת הבעת המעט חוסר אמון. הבעיה הגדולה היא שאין מטבע אחר ממשי שאפשר לברוח אליו. התופעה דומה גם בגוש היורו. גם שם הבנקים מרכזיים מבצעים תהליכים דומים למה שהפד עושים, כי בעוצמה פחותה. ולכן אין כזה מפלט כרגע בנושא המטבע. וכל עוד הדולר והיורו הם מטבעות דומיננטיים עוברים לסוחר בעולם, אני לא מניח שתהיה התרסקות של המטבעות האלה, צריך לקרות משהו מאוד דרמטי. אני חושב שפה צריך לשים לב לריביות. ביום שנראה, וכאן אני לרגע חוזר למקורותיי ככלכלן מקרו, אבל באמת מזמן, אז תסלחו לי אם אני טועה בערכות או התחזיות שלי, אני למדתי שכשצוברים חובות מאוד מאוד גדולים בסקטור הממשלתי, אחד המנגנונים שאיתו המדינה מתמודדת עם החוב כזה הוא התפרצות אינפלציונית. ובסופו של דבר, כדי לשחוק את החוב ולמסמס אותו באופן כזה שהמדינה פטורה מלהחזיר אותו, לפחות לא בערכים הריאליים שבו הוא נמכר. אז לכן, אם נראה את הריבית מתחילה להתרומם בשווקים בעולם, נתחיל להבין שמשהו מהותי משתנה פה במובן הזה. אבל אנחנו עוד רחוקים מכדי להגיע לשלב הזה, אבל שוב, אנחנו נהיה גם בנושא המטבע, כמו בשוק ההון, עדים לרכבת הרים, שתלויה בלא מעט בתחזיות המשקיעים הגדולים בעולם לגבי המטבע, וגם כאן נהיה צפויים לתנודות מאוד חדות, לפחות עד להתעצמות הדברים, וזה עוד נראה קצת רחוק מהעין. אוקיי, יהודה, שאלה אחרונה אליך, ובבקשה תגיב במהירות ובקצרה. אבגד מור שואל, האם העובדה שחלק ניכר מהיקף ההשקעות שלכם, הגופים המוסדיים, הוסק לנדלן, האם זה לא פוגע באפשרות שלכם להגיב באופן יחסית מהר לשינויים מהותיים בשווקים? בעצם הוא רומז לכך שהנכסים שלכם היום פחות נזילים, פחות ניתנים לקנייה ולמחירה מהירות, באופן שעלול לכבול את הידיים שלכם לתגובות מהירות בעת משבר. הוא היה צודק אם שיעור השקעות שלו היה כל כך מהותי או משמעותי. זה עדיין לא מהווה אחוזים ניכרים, נכסי, שאנחנו מדברים פה על אחוזים ספורים בינתיים, מסך הנכסים שלנו. אנחנו דואגים, אגב, תמיד לשמירת רזרבות, נזילות, ואנחנו בוטים את עצמנו כל הזמן, כדי להיות ערוכים לכל תחיש, גם למסוכן שבהם. ולכן אני יכול להרגיע. אנחנו רחוקים מאוד מהמסגרת שהרשינו לעצמנו בנושא הזה, אז ככה שתנוח דעתו.
אוקיי. גת, אולי נאמר משפט לסיום, ממש בכמה מילים, על מה שאתם קוראים השקעות אחריות, מגמה עולמית מתרחבת שאתם בפסגות אימצתם אותה כמדיניות. זה נשמע סותר על פניו את החתירה למקסום התשואות, כי משקיעים מוסדיים רוצים להרוויח כמה שיותר עבור העמיתים, ולאו דווקא לתקן את העולם בדרך, אז איך התשואות מסתדרות עם הערכים, האם יש כאן בכלל סתירה או דווקא תמיכה של שתי מערכות השיקולים זו בזו? קחי דקה או שתיים לכל היותר כדי להתייחס לעולם הרחב מאוד הזה. בסדר, אז באמת כשהתחלנו לדבר לפני כמה שנים על השקעות ESG, שזה בעצם Environment, Social ו-Government, אז הרבה פעמים אנשים טועים ומחברים את זה עם השקעות פילנטרופיות, ואז בעצם מניחים שמקסום התשואה הוא לא הערך המרכזי. אז אל דאגה, הערך המרכזי הוא בעצם לייצר תשואה, כמובן בהינתן סיכון מקסימלית לעמיתים, אבל מה שכן רואים בשנה ושנתיים וב-2020 בצורה מאוד בולטת, שהסיפור הזה של השקעות ESG הוא כבר תופס תאוצה ונתח לא קטן אצל משקיעים מוסדיים בעולם, וכבר זה לא, לא נמצא באיזושהי פינה חשוכה. יש פה כמה גרפים שהכנתי כדי להראות, אפשר באמת לרוץ עליהם, יש גרף שמראה את הגידול בעצם בהשקעות של מוסדיים בארצות הברית, באמצעות מתודולוגיה... כן, אנחנו רואים אותו עכשיו על המסך. כן, ורואים את הגידול בכסף שהולך למקומות האלה. עכשיו רק כדי להבין, המתודולוגיה הזו לא אומרת מה כן נשקיע ומה לא נשקיע, היא פשוט נותנת משקלות גבוהים יותר לחברות עם ציון גבוה של ESG, וב-2020 הופתעו, אבל מדד ה-ESG בארצות הברית הצליח אפילו להקות את מדד ה-S&P 500. עכשיו, אנחנו, ב-30 שניות האחרונות, תגיד, אנחנו נותנים יותר ויותר דגשים לדבר הזה, ועוד פעם, לא ממקום של רשימות של מה כן ומה לא, אלא באמת למצוא את ההזדמנויות להרוויח כסף ולאזן את התיק דרך המקומות האלה. אגב, באירופה משקיעים מוסדיים ממש מתקשים להשקיע באנרגיה מזהמת. הדברים האלה כבר הופכים שם להיות חלקם רגולציה, חלקם, אני קוראת לזה, דת. וצריך בדברים האלה תמיד להבין לאן הכסף הולך כדי לדעת, להבין את המגמה קדימה. הדבר האחרון, אגב, דיברנו על השוק הישראלי וגם על המגמה הזו ועל המדד הישראלי. אז באמת מה שרואים בחודשים האחרונים, היה בקיץ עדכון מדדים, רואים יותר ויותר חברות מהתחומים של טכנולוגיה ושל השקעות ירוקות ושקצת פרמה שמצטרפות למדד ומפנות את מקומן דווקא חברות יותר של הכלכלה המסורתית, נדלן, נפט וגז, חברות החזקה, וזו שיהיה איזו מגמה שלדעתי היא מגמה מאוד מאוד חיובית, ואני מאוד מקווה שזה תהליך שאנחנו נמשיך ונראה והוא יישאר איתנו כאן, ואולי אפילו יתעצם לשנים הבאות. יהודה, במשפט לסיום, שי סופר רוצה לדעת מה אתה חושב על אינפלציה. האם יש סיכוי שבתוך כל הבלגן הזה מדד המחירים לצרכן ירים פתאום ראש, ואולי השקעות צמודות מדד יהפכו למשתלמות מבעבר? זה לא תרחיש שאני רואה אותו בעתיד הקרוב לעין, אבל זה בהחלט תרחיש אפשרי בנסיבות שבהם העולם הולך ליצירת חוב גדול מאוד מכדי אינסוף, כי זו בעיניי אולי אחת הדרכים היחידות של המדינות להתמודד עם גודל החוב שהן צוברות בתקופה הזו, אלא אם כן, הצמיחה והכלכלה העולמית ירימו שיעורים כאלה שבהם ניתן יהיה לחסות על החובות שנצברו על ידי צמיחה מואצת. טוב, אז אני מקווה שלאורך השעה האחרונה הצלחנו להרחיב קצת את נקודת המבט על שיקול הדעת המורכב של משקיעים מוסדיים בימים האלה. לא משימה פשוטה להקיף גם את הפיזור הגיאוגרפי, גם את הפיזור בין אפיקי ההשקעה, גם את ההתמודדות עם הלחץ שמגיע מצד העמיתים בימים כאלה, גם את השאלה עד כמה ליטול סיכונים ולחפש הזדמנויות מול הנטייה הטבעית אולי לנקוט גישה דפנסיבית ולהגן על מה שכבר הושג. נדמה לי שכולנו יכולים להסכים שהמלאכה של האנשים שמנהלים את הכסף של כולנו לא פשוטה בימים האלה, לא צריך לקנא בהם ולא למהר להתקדם.
להתחלף איתם, אבל הצלחנו בשעה של הצצה לעולמם להבין ולהתחקות קצת יותר אחרי השיקולים. אז אני רוצה להודות מאוד לשניכם, יהודה בן אסייג, מנכ"ל מנורה מבטחים, וגת מגידו, סמנכ"לית ההשקעות של פסגות, קודם כל על הזמן שהקדשתם, על הכנות ועל הפירוט שבהם עניתם לשאלותיי, וכמובן לכל הקהל שלנו על ההקשבה, על ההשתתפות הפעילה בסקרים, ועל השאלות הנבונות שלשמחתי אפילו הספקנו לענות בסופו של דבר על רובן הגדול. אז יהודה וגת, תודה רבה, תודה לכולכם, תודה. ולהתראות בוובינרים הבאים. תודה רבה. המשך יום טוב. כן, מילות סיום ככה, תודה רבה מתן, גת ויהודה באמת על הדיון הסופר מרתק בתקופה המעניינת הזאת. לפני שמסיימים אני רוצה להזכיר שמיד ייפתח חלון למשוב, אז בבקשה למלא כדי שנדע מה חשבתם. אני מזכיר שיש לנו צוות שיושב בארץ, יותר מנשמח לענות על כל שאלה ולעזור בכל פרויקט או בקשה שתהיה לכם בהמשך. אז זהו זה, תודה רבה לכם שהצטרפתם, אני מקווה מאוד שנהניתם, ורוצה לאחל לכם שנה טובה ומתוקה. ניפגש בוובינר הבא, להתראות.